אני שואל, בגלות זה גם היה ככה? מי שאמר, לא היה בגלות ככה. לא היה יהודי, לא רצח יהודי בגלות. סתם שאלה, שאלה. באמת. כשהיו אנשים דתיים, לא היו עושים את זה, היום זה אנשים חילונים. כן, כן, לא משנה. לפני ההשכלה, כנראה שזה לא היה. לא היה. ההשכלה, מאמין שכן, רק אני יראת אלוקים ורגוני, למה לא? למה לא? אני אגיד לך, פה זה יותר הרוסים שבאים אחרי הקומוניזם, זה הקומוניזם ממש יטלה את האנשים, זה את האנשים מאנושיות. לא, אתה רואה ילדים, אתה רואה דברים, טוב, אנחנו עכשיו בוירא. אתה לימדת אותי לעוד כשנה. אה, איך הרוח הזה. אוה. אוה. איזה מצחיק. עכשיו בוירא. אני, זה נגמר פה בלך לך בראשית. אה, כי אצלך זה כמה חלקים. אז היום אני זוכה שאתה יושב לידי. לא, לא, לא חשוב, לא חשוב מה יושב בוירא. בוא נמשיך אולי באמת. מה? נתחל בעירה ו... תן להקשיב, אני אקשיב, או שנמשיך... שב לידי. או שנמשיך קצת את מה גם... לא, לא, היום יש לי אינטרס, כי היום במקרה היה לזמן להכין את זה. אה, הכנת, אז יאללה. אני מקשיב, אני מקשיב, אני מקשיב, אני מקשיב, לא קראתי. אני רוצה שיראו אותך. לא, לא. לא רוצה, אוקיי. אני מקשיב, אני מקשיב. הכנת את זה מצוין. אחרי זה תלמד את זה בפנים, אם הכנת את זה, אז אתה תהנה מזה. אם הכנת את זה. אחרי זה תלמד את זה בפנים, תהנה מזה, נכון? יש לנו זמן, עכשיו יש לנו זמן עד 10. אחרי זה תלמד את זה בפנים, תהנה מזה. אוקיי, אני אומר, אני חושב שלנו זמן, באמת... עד שתירדם. לא, לא, אני לא ירדם, כי אני נחתי. נשנתי, ואני לא התפללתי, אז אני מתפלל בעשר, אז אני עד עשר, עד עשר, עד חמישה, רבע לעשר אפשר. עד רבע לעשר, הרבה זמן. הכנת זה מצוין. תשמע, אני בדרך כלל לא מכין שיעורים ככה. במקרה היה לי זמן, אמרתי, בוא נלמד את זה. לא בשבילכם, מה אתה רוצה לשבת בשיעור? אז אמרתי, בוא נלמד, לא בשביל להכין, אמרתי, בוא נלמד מה שאנחנו רוצים. אז באמת, היא יצאה שהכנת אותי. שלום. אתה רוצה אני זוכר שלמדנו את זה שנה שעברה גם, אבל... לא, בטח, מה זה נלמד? ומתי אתה עושה סימנים, אני נבוא להמשיך איפה שיש שנה הבאה. כן, כן. פרשת וירא במים חיים, יום שני פרשת וירא, תשפ"ב, באר מים חיים. תודה רבה מחיים, נזכן לכל הישועות. אמן, אמן. אמן, ימלי בבת גולדה שיינדל, משאר בבת גולדה שיינדל, כל הילדים שלי ושלך, שנזכן לכל הישועות. תגיד, מי שמשמם יכול לבוא לשיעור. איך? מי שמשמם יכול לבוא לשיעור. מי שמשמם הוא חד משמעית שבו. משהו? מה? משהו? חסידות. דרמה מחיים. חסידות. חסידות. לא מחב"ד, כללי. והצדיק הזה צאצא שלו. הקבע שלו בצפת. באמת? צדיק גדול, היה לו ספר. מה השם של ה... רב חיים מצ'רנוביץ, בעולם החסידי קוראים לו הבר מים חיים. יש לו כמה ספרים, סדרו של שבת, שער התפילה. אתה רוצה גם שם? לא, תודה. אתה רוצה לשתות כל השם? לא, לא, תודה רבה רבה. בסדר גמור. אתה שתית פעם כל השם? כל השם? אני לא יודע מה זה. אה, כל השם. יש כל השם וסוד השם. תבוא לשיעורים שלי, תלמד את זה לאט לאט. יש כל השם וסוד השם. שותה כל בוקר, צהריים וערב כל השם. וואו. ולמה בשבע ברכות שותים כל השם? שם יש עוד סיבה. אי כל, השמח את החתן, זוכה לחמישה קולות. וואו. למה אוכלים טחינה? יהי רצון שיתחנו סננו. למה אוכלים סלט ערבי? חריף, היו קוראים לזה סלט ערבי. אומרים שיהי רצון לכל הערבים יהיה סלט אחד גדול. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם בדברו. אמן. הכוונה שונאי ישראל, מי שערבים טובים, חס ושלום. לא מקללים אנשים סתם. בכללות, האויבים אנחנו מדברים. האויבים. האויבים. וירא אליו השם ואלוהינו ממרא. הנה, כל המפרשים דקדקו שינוי הלשון. אני זוכר שלמדת את זה שנה הקודמת.
אבל דקדקו שינוי הלשון, ותלמד זה אחרי זה בפנים, תהנה. דקדקו שינוי הלשון מכל המקומות שכתוב, אני היום צרות קצת, אבל... לא, הכל טוב. שכתוב, הירה השם אל אברהם, כמו למעלה שכתוב, הירה השם אל אברהם, הוא קדומה בשאר הנביאים שהקדים שמו של הקדוש ברוך הוא לנביא. צריך לכתוב קודם, הירה השם אליו. כך כתוב בדרך כלל. לא קודם הבן אדם, אחרי זה השם, קודם השם, אחרי זה הבן אדם. ומה שנראה לי בזה הוא, כי נודע, השסוד מצוות מילה עמוק עמוק מימצאנו. היא גדולה מכל מצוות עשה שבתורה. שאין בכל רמח מצוות מצווה שחייבין עליה כרת, כי אם פסח ומילה כידוע. כרת זה פסח ומילה? בדרך כלל כרת יש רק על לא תעשה. תרת המשפחה, שבת, כל מיני דברים. על מצוות עשה אין עונשים בעולם הזה. אז אין כרת. רק פסח ומילה, אפילו שזה רק מצוות עשה, יש לזה כרת. ועל המילה נחרט י' ג' בריתות. 13 פעם נחרט על איזה ברית שצריך לעשות ברית מילה. ועליה עיקר הבריאה. עיקר הבריאה זה בשביל ברית מילה. כי זה קדושה וטהרה, שזה לא שייך בלי הברית מילה. הרי זה כתוב מחלוקת הרמב״ם ברמב״ן, שאם זה בשביל להחליש את כוח התאווה, שזה על ידי זה, או שזה הסמל. זה האות? כן. למה השם עשה את הסמל דווקא שם? כי באמת פעם עבדים היה להם סמל, כמו ורצת אדונה ותזנו במצע. אני אומר תמיד, לאלה ששמים באוזן, עגיל, זה עבד ליצרה. ולמה הסמל דווקא שם? כי להראות ששם תלוי כל הקדושה. כל הקשר שלך איתי קשור איך אתה שומר את הברית. עכשיו, באמת, הקדוש ברוך היה יכול לעשות, אם להחליש את כוח התאווה, אז למה הגויים לא צריכים להחליש את כוח התאווה? גם הם אסור להם גילוי עריות. אבל אז לא יהיה סמל. אז מה יהיה עם הגויים בעצם? אז הגויים אין להם יצרה כזה גדול. היצרה אומר, מניח אני את כל העולם, מדבק בישראל, מניח אני את כל ישראל, מדבק תמדי חכמים. אז הגויים מצד אחד אין להם יצרה כזה גדול ולא צריכים. מצד שני, אנחנו מבחים שזה הסמל שלנו. הסמל, הרי הנשמה פשוט שזה פשוט, אבל הסמל שגם הגוף של היהודי זה גם כמשהו אחר. עכשיו, ועליה עיקר הבריאה, כי בזה תלוי הכל, כמה מחזל רבא אומר, גדולה מילה שאלמלא היא לא ברא הקדוש ברוך הוא את עולמו, שנאמר, אם לא בריתי ימם בלילה, חיכות שמיים וארץ ושמתי. כתוב את זה גם על התורה, אבל בעיקר על הברית מילה שנקרא ברית, אם לא הברית לא צריך עולם. כי כל עניין בריאת כל העולמות היה בכדי להשפיע, לטובו לבריות, להעניק העולם מזיב ביחותיו. כל הקדוש ברוך הוא לא צריך כלום. היטיב. מה היה חסר לו? היטיב. ובשביל שיהיה היטיב צריך יסוד, קדושת היסוד אחרי זה אין שפע. בלי זה אין שפע. אין שמחה, אין פרנסה, אין כלום. וכמובן שאין גאולה. אבל מה, זה לא נכון שאולה. זאת אומרת, אם לא היה בני האדם, לא היה לו על מה להיטיב, היטיב גם לפני זה, היטיב על היטיב, יש פה... יש פה עולם שלם, גם בלי, נגיד, כאילו, אני אומר, מה רק על הבן אדם? כל הבריאה, מה הוא בריאה? לא היה בריאה. התורה? לא, אבל לא היה בכלל בריאה. אה, זה משהו אחר. אז הוא ברא את כל הבריאה בשביל האנשים. למה? כי להיטיב באמת, הרמח"ל מסביר במסילת ישרים, כל הטובה בעולם הזה אין באמת טובה. עיקר הטובה זה שם. עיקר זה האנשים שנענים בגן עדן, החתולים שנענים בפח הזבל, זה נקרא טובה, זה גם משהו, אבל זה לא עיקר הטובה. עיקר הטובה זה גן עדן, וזה רק אנשים, ורק יהודים. חסידי אומות העולם זה מחלוקת אם יש להם חלק לעולם הבא. אז רק אנחנו, כל המלאכים והכל זה סביב ישראל. אבל תכלית הבריאה זה עם ישראל שהם יש להם טובה באמת בגן עדן. ואם כן תשאל מה שהרשב"י שואל, אז תברא רק עולם הבא וזהו. אבל כדי שלא יהיה נעמד כיסופה, בא העולם הזה עם כל הניסיונות, שלא נרגיש נוערים, שנרגיש בזכות ולא בחסד. בכל מקרה אין ההשפעות, לא בעולם הזה, לא בעולם הבא, בלי קדושת היסוד. עכשיו, וכל זמן שהברית אטום בעולה, אין החסדים יורדים לתוך היסוד. למה לא יורד החסדים? בכדי שלא ינקו מהם החיצונים, כי זה שומר, כי החיצונים ייקחו מהשפע. זה שומר שהחיצונים לא ינקו. ואינו יוצא מן שום מערה, וכל העולמות נשפעים בדינים קשים, אם אין ברית מילה. כמו שכתוב בדברי הארי, בכוונת המילה. ולכן אומר, לא יוכל העולם לעמוד בביטול ברית המילה. ועל כן אמר הכתוב, ועל כן עם ישראל מרגיש שבלי מילה השם ישמור, גם אנשים השם ישמור מרגישים
זה חייב לעשות. ועל כן אמר הכתוב, בריתי הייתה איתו החיים והשלום. כי כל בחינת החיים שעיקר מעט דת הבריאה, הכל לבחינת הברית. אנחנו רוצים חיים, צריך ברית. חס ושלום שמה פנחס בן אלעזר, איש ואת חמתי, כמעט שהיה כליה. ולכן ברית גימטריה תת פעמים חיים, למה תת פעמים חיים? לפי שהוא בבחינת היסוד. כי זה בבחינת היסוד שהיא במידה התשיעית, היסוד זה מידה התשיעית, שמלמעלה למטה זה מידה תת. ומכל מידה ומידה יורד בחינת החיים מבחינת היסוד. הכל משפיע על היסוד, והוא המשפיע חיים לבאי עולם. משיח בן יוסף, שיש בכל דור צדיק יסוד עולם, הוא משפיע, שהוא עבר את הניסיונות האלה, הוא משפיע חיים. ונודע ונודע מדברי האריזל, אשר היסוד שמו שלום. השלום זה בחינת יסוד. כי הוא העושה שלום בין המידות. יש ויכוחים בין חסד וגבורה, היסוד עושה שלום. וכל בחינת, זה גם כאן הקורבן שלמים, שזה משלים, וכל בחינת החסדים והגבורות יודעים לתוכו, ונכללים שם הגבורות החסדים, שם נהיה שילוב של גבורה וחסד, הוא מתמקנו שם, שם נהיה המתקה. הבן אדם שיש לו את הניסיונות ועושה להכפיה, הוא עושה את המתקה. ולזה אמר, בריתי הייתה איתו החיים והשלום, כלומר, בחינת הברית, יש איתו בחינת החיים והשלום, שכל בחינת החיים והשלום נשפע מאיתו כאמור. הברית זה גם כמשפיע חיים וגם כשלום, כי הוא משלים בין כולם. ולזה ניחת עליה י' ג' בריתות, למה דווקא י' ג', שזה 13 מידות של רחמים, וגם י' ג' בגמטריה אחת, שזה האחדות שם מתאחד הכל. לרמז על בחינת האחד, אשר בו מתיירדים כל המידות, והוא מיירדם לאחד. המשיח בן יוסף, הוא מייחד את כולם. כי הוא סולם מוצב ארצה וראשו מגיע שמיימה, כי ההשפעה שיורד אליו יורד במקום גבוה נורא למאוד מוח הסתימה, מקור רחמים וחסדים, הבחינת י' ג' מכילים דרחמי, לכן זה 13, ולכן נחרט עליו י' ג' בריתות. והנה, נודע להם מבינים מדברי הזוהר הקדוש ומדברי הארי, שכשישראל הם במעלה העליונה, אז עולים למעלה, כביכול, לראש, ועומדים לפני השם ממש, ומעשיהם הטובים, שעם ישראל נמצא במעלה עליונה, אז הם עולים ממש למעלה, ועומדים ממש נמצאים למעלה לפני השם, ומעשיהם הטובים נעשים פאר ועטרה לחיי עולמים. המעשים הטובים שלנו זה נהיה כמו כתר השם, כמה אמרה כתוב ישראל אשר בך אתפאר, או כמה אמרה כתוב צאנה אורנה בנות ציון ומלך שלמה, ועטרה שיתרו לימום, לא, כביכול אנחנו נקראים לימום, זה כנסת ישראל. והקדוש ברוך הוא, זה הענווה של הקדוש ברוך הוא, שכביכול צריך אותנו, את הכתר שלו. והקדוש ברוך הוא נעשה בזה ברובין ותנותו כביכול, כדמיון האב אשר לוקח את בנו החביב עליו, הוא מגביא לו למעלה למעלה, עד שראש הבן גבוה מראשו. הוא שם אותו. על הכתפיים, הוא נהיה יותר גבוה ממנו. והבן, כי לא ניתן רשות להאריך במקום הזה, כי זה בחינת כתר. רש"י כותב את זה גם, על זה שהבן על הכתפיים, והוא לא מבין מה קורה פה. נכון. זה בחינת כתר. ועל כן מבואר כמה פעמים בתיקוני זוהר, ואומר, לפני השם תתאר, אנחנו כביכול לפני השם. לפני השם תתאר. כי זה בחינת כתר. ועל כן מבואר כמה פעמים בתיקוני זוהר, אשר מי יעלה לנו השמיים מהראשי תיבות מילה וסופי תיבות הוויה. באמת, מה זה מי יעלה לנו? שאדם קדוש וטהור, מי יכול לעלות את השמיים? הרי הקדוש וצדיקים שאלו, לשמיים עליית נשמה, כי אם היה להם מילה, קדושה וטהרה. וסופי תיבות הוויה, על ידי הקדושה הוא זוכה לשם הוויה, וככה הוא יכול לעלות את השמיים. אומר, למה המילה בראשי תיבות והוויה בסופי תיבות? כי כך גדול כוח מצוזו שעושה ברית מילה ושומר על הברית כמובן, עד אשר נקרא כביכול לפני השם, הוא אומר להשם מה לעשות. הקדוש ברוך הוא מתייעץ איתו כביכול נמלח איתו מה לעשות. הצדיק עוזר, צדיק זה סוד, צדיק יסוד עולם, והקדוש ברוך הוא מקיים. ועל כן זה בראשי תיבות, וזה בסופי תיבות הבן. כביכול הוויה בסופי תיבות, ומילה בראשי תיבות, הוא כביכול, כביכול לפני השם. אבל כן אמר, מי יעלה לנו השמיים, כלומר שבחינת עלייה גדולה, זה באמת עלייה שאנחנו כביכול לפני השם, אומרים להשם מה לעשות, ללמוד לשמי השמיים עליון, והכל, כי שורש מצווה זו הוא למעלה, למעלה גבוה, מעל גבוה. זאת אומרת, הגוי גם אם הוא שומר, ולא עושה שטויות, אבל את מה הוא שומר? אין לו ברית מלאה, אין לו מה לשמור. נכון, אסור לו לעשות לו גילוי עריות, זה משהו אחר. אבל אנחנו, שהקדושה וטהרה שלנו, לכן יש כזה יצר הרע, כי בזה תלוי הכל. שאם אנחנו לא עושים שטויות, אנחנו שומרי הברית. עושים שטויות, השם ישמור ויציל. לכן יש יצר רע יותר חזק.
עכשיו, אז מי שיש לו ברית מלאה ושומר את זה, זה למעלה, למעלה, גבוה, מעל גבוה. ולזה אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם, בעצב אותו על המילה, יתהלך לפניי ויהיה תמים לפניי. מה זה ויהיה תמים? אומר רש"י, עולה על המילה, שזה השלימות של האדם. הברית מלאה ששומר את זה, זה תמים. אבל פה הוא מוסיף, יסתלך לפניי. הוא זוכה שהוא כביכול לפני הקדוש ברוך הוא. אומר לה' מה לעשות. לפניי די כי לפני השם, ותהיה תמים בכל המידות. זה מביא את השלימות של כל המידות. כי בריתי הייתה איתו, החיים והשלום כאמור. אם יש לו קדושה וטהרה, אז הוא יכול להשלים את הסדוב, יכול להשלים בכל המידות. אין לו את זה, אז מה שהוא עושה, אפשר להגיד לא שווה, אבל אין שלימות בשום דבר שהוא עושה. וזה שאמר הכתוב, ויראה אליו השם, הקדים אברהם לשם השם כביכול. למה כתוב ויראה אליו השם קודם אליו אחרי זה השם? כי הוא לפני השם. אחרי שעשה ברית מלאה, הוא לפני השם. הכל זה כביכול, ברוך הוא ברוך שמו. כי ברובין ותנותו, כי יהיה מה שהבטיח לו. מה הבטיח לו? יתהלך לפניי, אתה תהיה לפניי. והוא קיים את זה, שבאמת ויראה אליו, אחרי זה השם. והגביר לו למעלה לראש ונתתר בו על הכל על ידי מצווה הזו, ושם אותו תרל לראשו כאמור. ובזה נכון מה מחזל בכאן, וזה לשון הכתוב במדרש רבה, כתיב ותיתן לי מגן אישך וענוותך תרבני. אומר המדרש, ותיתן לי מגן אישך זה אברהם, שהקדוש ברוך הוא עזר לאברהם אבינו, וענוותך תרבני, אצל, מה הענווה הרבה הקדוש ברוך הוא לאברהם? שהיה יושב השכנה מת, זה הענווה שהיה אצל אברהם, שהקדוש ברוך הוא כביכול עומד, הכל זה כביכול, ואברהם אבינו יושב. עדי תכתיב וירא אליו השם עד כאן. מה זה עדי תכתיב וירא אליו השם? אומר, ולאחור, איילה, זה היה לו להביא סוף הפסוק. והוא יושב פתח האוהל, שמזה נראה מידת הענווה, ולא יזכה זה כלל רק וירא אליו השם. שואל אברהם חיים, אתה רוצה להביא ראיה על הענווה של הקדוש ברוך הוא, שהוא שואל את הצדיק מה לעשות, תביא את סוף הפסוק, והוא יושב, שאברהם אבינו יושב, והשם עומד. למה אתה מביא את תחילת הפסוק וירא אליו השם? כי גם שם רואים את הענווה, כי קודם כתוב אליו, אחר כך השם, ואומנם, לאשר כתבנו נכון, כי כבר בתחילת הפסוק רואים את זה, כי מזה אשר נכתב וירא אליו השם, נראה כבר רואים מידת ענווה גדולה ללמוד כביכול כנאמר. ואולם מזה לבד אפשר, אין לך כל כך שדווקא מפני זה כתוב בזה הלשון. והוא נוכל לומר עוד פעם לזה, הוא אומר, אולי אין לך, אז אפשר להגיד עוד פעם לזה. כי הנה, חז"ל אמרו, באילון ממרא, לפי שממרא, נתן לו עץ על המילה, על כן נגלה אליו בחלקו. זה שממרא זכה שהיה לו בחלקו, מכיוון שנתן לו עץ על המילה, על כן זכה שהשם נגלה אליו בחלקו. כן? זה גם כן, אוקיי. ולאחורה, מניין לנו לומר שזכות ממרא גרם? זה גוי, גוי. היה גוי, כן. מניין לנו לומר שזכות ממרא גרם לזה, שממרא גרם לזה? דילמה, לפי שהיה אברהם אבינו שם, וכך גדלה זכות אברהם להיות לגילוי שכינתו יתברך גם בשדה אחר. מי אומר שזכות ממרא עזר לזה? אולי הפוך, התורה רוצה להגיד, אפילו שהיה במקום הלא נכון, ולא נממרא, אבל אם כל זה זכה אברהם אבינו להשראת השכינה. ואכן, כי גם זה נדרש, מאיפה יודעים את זה שזה באמת בזכות ממרא? כי גם זה נדרש, ממה תכסיב וירא אליו השם? ולא כבשאר מקומות. למה אומר פה עוד טעם, למה כתוב וירא אליו השם ולא וירא השם אליו, כבשאר מקומות? כדי שיהיה כתוב השם ליד סמוך לאלוני ממרא. כי בכדי להסמיך השם לאלוני ממרא, כי מקרא נדרש גם לפניו וירא אליו השם להגיד שהוא לפני השם כביכול, וגם לאחריו לומר וירא אליו השם באלוני ממרא. כי גם בשדה ממרא נמצא קדושת השם, גם ממרא הגוי, אבל הוא עוזר לצדיק. ונותן לו עצות טובות על המילה, אז גם שם נמצא, גם הוא זוכה שבמקום שלו נמצא קדושת השם. ואיזה זכות יש לממרא? זה הזכות, אין לזכות אחר. ואין לממרא זכות אחר, כי מה שנתן אברהם עצה על המילה. ואך ממה שאנו רואים, שאברהם ישב השם כביכול עמד לפניו, אז אומר יכול להיות מתחילת הפסוק לבד, עדיין לא רואים את הענווה של הקדוש ברוך הוא. כי אולי אתה יודע למה כתוב קודם מילה ואחרי זה השם? בשביל להסמיך השם לאלוני ממרא. אז לכן, מזה לא ראיה, צריך גם את ההמשך של הפסוק של והוא יושב. אך מה שאנו רואים שאברהם ישב השם כביכול עמד לפניו, והכל מרוב ולתנותו, ורוב חיבתו, ונחת רוחו, ועשות אברהם מצווה זו, אני למדין שזה שהקדים אליו לשם, הוא גם כן, זה לא רק בשביל אלון הממרא, הוא גם כן אבל זה לצד אינוותנותו, הוא גדולת חשיבות מצווה זו בעיניו לעשות עשו עטרה לראשו. להגיד לך מה זה ברית מלאה.
ואך זה גם כן ללמוד לזכות ממרא, אבל זה גם כן כתוב גם בשביל זה, וגם לזכות ממרא, כי מקרא נדרש לפניו ולאחריו. זה שכתוב קודם אליו אחרי זה השם, אז גם נדרש לפניו שאליו שהוא כביכול לפני השם, וגם לאחריו שהשם בלא נממרא. וזה שאמר עד ויר האלב השם, עד מה הנבא הרבה, כי מזה לבד אין לך, כאמור, וזה אמר שהיושב השכנה עמדת. ומזה נראה שזה היה כתוב למעלה משום הנבאי וחשיבות המצווה. אתה תחשיב ויר אלב השם כלומר, וזה כתוב בלשון זה ולא כבשר המגמות, בכדי לשים אברהם אתר לראש צדיקה העולמים. לכן גם מזה אל תנח יותך להיות נדרש גם לך ולזכות ממרא וכאמור. אז מה אומר עד כאן? מה אומר לנו? שבזכות המילה ובזכות זה שהיה ליד המילה, זה שהמס הממרא. היה שם, היה שם. נתן לו עצה על המילה. נתן לו עצה. לכן הוא דבר שנגלה השם בחלקו. אז נתן, ומה זה אומר? כולם שואלים, הקדוש ברוך אומר לאברהם אבינו למול, הולך להתייעץ עם הגוי הנחמד, בסדר, היה גוי בסדר. הוא צריך להתייעץ, יש הרבה תירוצים על זה. אני חשבתי, ואולי זה כתוב בספרים גם כן, יש שאלה בגמרא, אם עושים על המילה כמו שאנחנו עושים בברכה, או שאומרים למול. השקיד שרנו במצוות וציוונו למול. אז הוא נתן את העצה שאומרים על המילה. כי בגמרא השאלה, אם על המילה, הרי איך זה הולך? איך לשון הגמרא שצריך לעשות את הברכה לפני, כן? צריך תמיד לעשות ברכה לפני. כן. עובר לעשייתן. עובר לעשייתן. נכון. אז ולכן השאלה, אם על המילה זה לשון להבא בדקדוק עברית, או זה לשון לעבר. אם על המילה זה לשון עבר, זה לא מסתדר, היה צריך וציוונו למול. אבל אנחנו רוצים להראות שעל המילה משמע גם כלהבה, ואפשר להגיד על המילה, ולכן לא אומרים למול, כדי להגיד שעל המילה זה גם טוב. אז הוא נתן לו עצה שאפשר להגיד על המילה. אני חשבתי, ואולי מצאתי זה גם כן, אבל זה לא הפשטות במדרש, כי רואים במדרש שזה לא זה. אבל יש עוד פירושים. אז מה קיבל? לא אומרים מה קיבל. היה, קיבל איזה שכר, מה קיבל? לא אומרים מה. שהשם נגלה בחלקו? מה זה נגלה בחלקו? לא אומרים מה. ויראה אליו השם. גם אליו, הוא ראה אותו, היה בנאמר, הוא ראה אותו, הבנתי, הוא ראה אותו, נגלה אליו השם. הוא לא ראה אותו, אבל השאלת השכנה היה במקום שלו. הבנתי. אתה צריך להבין. בכל, אם השם מגיע שם, יש פה ברכה. הוא זכה לברכה, לפרנסה, לא יודע למה. אם השם הגיע אליו לבית, אז הוא זכה בכל המקום אשר אזכיר את שמי, עבור אליך וברכתיך. מה הקדוש ברוך הוא מגיע, אז הוא מביא איתו משהו. חס פעמי, לא העביר את זה, כן, בסדר. לא משנה, הם היו הידידים של אברהם אבינו, שנתנו לו גיבוי, הנר, אשכול וממרא, אחים. אחים הם היו לא אנשים פשוטים כנראה. כנראה. ויש בזה הרבה מה לדבר. אני חושב, יש הרבה פירושים מה שהלך להתייעץ. יש אומרים שהלך להתייעץ, הלך להתייעץ פשוט, הרי אברהם אבינו עשה כל הזמן כל המצוות, הרי השיג את התורה לבד. כן, בטח שני כלאיות היו, אומרים... גם מצוות יישוב ארץ ישראל, לפני שהשם אמר לו ביום הראשון עליו המלך לך, בסוף פרשת נוח הם התחילו ללכת לארץ. נכון כתוב שטרח לקח את הבן שלו, אבל מובן מאליו שזה הפוך, הוא נתן לכבוד לאבא שלו, כאילו אבא שלו לוקח אותו, אבל בוודאי שזה בא מיוזמת, זה בא ממנו ולא מטרח. אז כי השיג את כל התורה, אז בטח השיג גם כן ברית מלה, שזה קשור לארץ ישראל. אז אם הוא השיג ברית מלה, למה לא מעלה עד עכשיו? למה הוא חיכה? התייעץ, אומרים, התייעץ, הספסי חכמים מבין איזה גם כן חושב. התייעץ עם אמרי שהיה אדם חכם. מה לא תשמע? אני הכל עושה לפני שהשם אומר לי. כי לא הכל הוא יגיד לי, יש דברים שרק יגיד אחרי מתן תורה, אני לא יודע מה זה, זה. אני משיג את זה ואני עושה. אבל גדול המצווה ועושה, יותר ממי שאינו מצווה ועושה. כל הדברים, עכשיו אני עושה את זה בבחינת שאינו מצווה ועושה, מחר הוא יגיד לי, אני אעשה את זה בבחינה יותר גבוהה שזה מצווה ועושה, שיש יצרה רע ואני מתגבר. כן? מכיר את הגמרא. אבל ברית מילה אני לא יכול לעשות פעמיים. אם אני אעשה את זה עכשיו, ומחר אני אהיה מצווה, אני כבר לא יוכל לעשות את זה עוד הפעם, ואז אני הפסדתי שלא עשיתי מצווה ועושה. אז הוא אמר לו, אתה צודק, אל תעשה את זה. הוא התייעץ איתו. יפה. עכשיו, מה שאני חשבתי, אני חשבתי גם כן, שלא התייעץ איתו בשביל באמת לשאול אותו. כדאי שאתה אומר, הוא הולך לשאול אותו? לזכות אותו. לזכות אותו, לבחון אותו אם הוא יכול להיות חבר שלו. אם הוא יגיד לי, עזוב, בן אדם בגיל שלך, וזה יחילול השם, וזה, עזוב אנשים, זה כבר... כבר הצלחת לקרב אנשים, פתאום תראה שאתה, פתאום יראו שאתה השתגעת, גיל כזה אתה הולך לעשות זה,
ואז, אם הוא יגיד לו ככה, סימן שהוא לא חבר שלי. אבל כשהוא ייעץ לו טוב, אז הוא יכול להיות חבר שלי. יפה מאוד, יפה מאוד. בתורה בפשטות רואים שהנר ולא נממרה, איך כתוב שם על השם התורה, והוא אחי אינו, אחי הנר ואשכול, והם בעלי ברית אברהם. משמע לאחורה שהנר ואשכול הם כבר היו חברים מקודם של אברהם אבינו. ממרה רק היה אח שלהם, עכשיו הוא הגיע גם כן. כשאברהם אבינו הגיע לחברון, אז הוא הגיע גם כן להיות חבר, אז כנראה אברהם אבינו בא לבדוק אותו. אז הוא בדק אותו. אין בעלי ברית אברהם, כנראה יש בזה גם כן רמז שהם גם כן יעצו לו על העניין של המילה. עכשיו רצה לבדוק את ממרה גם כן. מכיוון שהוא גם כן היה בדרך הזו, בדרך הנכונה, וייעץ לו, אז השם נגלה אליו בחלקו. כנראה שממרה היה איש פופולרי, וזה היה כבוד שממרה תומך באברהם אבינו. ולכן הוא זכה, זה לא סתם. כמו בלעם, ולא בלעם, הנימוס הגרדי ויתרו, שהם היו נשים פופולריים, ושהם הגיעו, שיתרו הגיע לעם ישראל והתגייר, זה היה כבוד גדול לעם ישראל, כתוב בזוהר, כבוד גדול. נכון. הוא נתן לנו הרגשה טובה, חיזק אותנו. גם נתן עצה, גם ביעץ, הנה. גם נתן עצה. עצה חשובה, לא תעשה לך, כי תיבול, וזה. נתן עצה טוב. יפה, יפה, יפה. מעל אחת, שאתה מכין קצת, זה אחרת. כן, אבל מה שאני אומר עכשיו זה לא... לא משנה, לא, אבל כאילו, אבל... ומה שאמרתי בפנים, מה שהסברתי רק בפנים זה הכנתי. כן, כן, מה שאמרתי בחוץ זה לא הכנתי. לא, זהו, זהו, אחד זה שקושר השני, אבל זה זרה, וזה... עכשיו... אני רק נעצור פה. לא נעצור פה, נמשיך, אבל אני אומר כאילו... כמו הדרך יותר חשובה מהמטרה. ככה אומרים, ככה אומרים. הכנה למצווה יותר גדול מהמצווה. ככה אני חושב, ככה אני חושב, הכנה למצווה, בכל דבר בחיים. יש הרבה ראיות על זה. ואני אומר, שאלו אותי בתחילת הלימודים, אתה עוד חייב לספר על ההיסטוריה שלך. לספר זאת השם. ששאלו אותי, מה הכי חשוב למורה? ואני אמרתי, הכנה והקשבה. אז מי שישבה שם, אמרתי, הכנה בכל תחומי החיים, לא דתיה, בכל תחומי החיים. ההכנה. אבל איפה אנחנו רואים את זה, באבות הקדושים, את ההכנה? איפה אנחנו רואים את ההכנה, ואיפה לא רואים את ההכנה? אז אני אומר עכשיו, סתם קופץ לי, הייתה צריך ללמוד, עוד פעם מילה, היה צריך ללמוד את הבן שלו, משה רבנו, לפני שיצא למצרים, ולא עשה את זה. ואז סיפורה עשתה את זה, וכמעט מת, ואז הוא כועס עליו, כאילו מה, איזה מחשבה. יש איזה משהו בכל החיים שלנו, מחשבה תחילה. נכון, הכל בידי שמיים, והכל זה, אבל יש איזה משהו... מה? התעברות הדלתה? הוא חייב את הצעת על העמידה, להתבונן, לראות, כי אני רואה... הגאון מווילנה אומר, כל מה שאנחנו נהנים היום בזכות עקדת יצחק, לא מעקדת יצחק. הוא אומר, מהכנה, מהיומיים האלה שהלך לעקדה. הוא אומר, ביום השלישי יקימנו וניחי לפניו. היום השלישי, שזה עקדה עצמה, זה רק יקימנו וניחי לפניו, לעתיד לבוא נהנה מהעקדה. אנחנו נהנים היום עקידה, אז היא מהכנה לעקידה, מהיומיים האלה. עכשיו תקשיב משהו יפה, אני ככה קצת זה, אבל זה משהו חשוב. מה המצווה הראשונה, הניסיון הראשון של רבן, של אברהם אבינו, הולך לך? מה האחרון? זה לא הראשון. הוא כסדים היה לפני. אז מתחילים לך לך, לך לך לעשרה. זה כתוב בתורה בפירוש, כן. מה? לך לך. כי לא כל עשרה ניסיונות כתובים בתורה בפירוש. זה מה שכתוב בתורה בפירוש. לך לך, לך לך. מה האחרון? גם לך לך. גם לך לך. המדרש שואל, איזה לך לך יותר חשוב? המדרש שואל. תשמע משהו יפה. אתה תבין את זה לעומק. הראשון, הלך לך, זה על העבר. הלך לך מארצך, מהעבר. תצאי את זה, תשכח את הכל. האחרון שלך לך, זה על העתיד. מה יש באמצע? הווה. זה מה שנשאר. עכשיו, אומר, אין לעם ישראל שום דבר. אין שום היסטוריה. אין היסטוריה לעם ישראל, אין היסטוריה, השואה, נכון, זה לא, נכון, זה עבר, זה עבר, זה עבר, זה עבר, אבל מה שיש לנו זה רק המעגל של התורה, זה המהות של עם ישראל, ולכן אין עבר ואין עתיד, יש את המעגל הזה של המעגלויות הזאת שכל פעם מחדש יש את החג הזה והחג הזה והחג הזה והחג הזה.
איזה יפה, איזה וורט יפה זה. מה? רעיון יפה. זה בשבילי גם מובן, זה הרב זה, זה מישהו ש... מי אמר זה? זה הרב שגר, הרב שגר, מצאתי פתאום ספר שלו. הרב שגר היה, הוא בעצמו, היה במלחמת יום כיפור. הוא נפטר, זכרונו לברכה. היה ביום כיפור, לא, נפטר אחרי זה, הוא היה... היה פה קבוצה של רבנים שהיו בטנק. סבתו וכל קבוצה של כאלה של חבר'ה זה שהם קיבלו טראומה, הם אמרו דברים מזעזעים ביום מלחמת יום כיפור ואמרו כל כולנו, כל הכוח שלנו זה התורה. זה הרב פה של חספי, הרב הוא קשור לגוטמן, הגוטמן הוא נשוי לבת שלו. כן, הרב של חספי, הרב אייזנטל. אז גוטמן, אלעד גוטמן נשוי לבת שלו, זה אחד, והרב שגר זכרונו לברכה והרב סבתו. הם היו כאן קבוצה כזו של חבר'ה, של ציונות, ציונים לומדים במרכז הכל, וכאילו זה. והם ראו דברים, והם אמרו, יש כאלה, אולי התייאשו ועשו הפוך, אני לא יודע, חס וחלילה. אנחנו ראינו מה שראינו, ניסים גלויים במלחמה הזאת. והוא כותב, אז זה אחד הרעיונות שלו, אבל הוא באמת יש לו דברים, הוא חושב אחר, הוא חושב את זה, אבל זה יפה. יאללה, אני לא אקרא לך. אתה מבין את העניין, אתה מבין? אבל, מה יפה? מה? מאוד יפה. יש ראייה חסידית שהכנה למצווה יותר גדול מהמצווה עצמה. יש כמה ראיות. יש ראיות, זה אולי אני חשבתי לבד, אבל אני חושב שאומרים את זה גם. שמחת בית השואבה, זה רק הכנה, הניסוך המים זה בבוקר. הניסוך המים עצמו לא עושים כזה עסק מהשמחה בית השואבה. שזה רק הכנה למצווה. תלך לשאוב מים בשביל לקיים מחר ניסוך המים. אז המצב היה צריך לעשות בבוקר. וכל העסק עשו בלילה שהלכו לשאוב מים. זה ראייה אחת שההכנה למצווה זה יותר מהמצווה עצמה. וואו, וואו. וכל ההכנה של השאיבה, שאבו אבל... זה רק הכנה, כל השאיבה זה רק הכנה. ופה עשו את... השאיבה בבוקר, השאיבה... השאיבה זה בלילה, ואז עשו את כל הטקס. השאיבה הנחה, זה ניסוך המים. המצווה זה בבוקר. כי לא מנסחים בלילה, מה? לא מנסחים בלילה. לא מנסחים בלילה. נכון, לא מנסחים בלילה. ועוד ראיה יש, שהרמב״ם פוסק, בכל מקרה בדיעבד, הדלקת הנרות, אז בדיעבד בכל מקרה, אז זה כשרה בזר. יש את זה, למה? לא ניכנס לזה. הדלקת נרות? בבית המקדש, כן. על כל פנים בדיעבד, זה כשר בזר. לא ניכנס לזה למה, וזה... לא ידעתי את זה. והטבת הנרות בבוקר, זה רק הכהן, ואולי רק הכהן הגדול, אני חושב. יכול להיות. כי כתוב אהרון, אני לא יוצא לדוח. אבל שואלים, הרי... טוב, זה כנראה קודים הלכה למשה מסיני, כי בתורה כתוב אותו דבר, בעלות הארון, בטבעות הנרות, גם הטבע, גם ההדלקה כתוב הכל על הארון. אז זה כנראה חז"ל קיבלו. המסבירים למה הרי כתוב גם בעלות הארון, אז יש אומרים, שלכתחילה באמת כן צריך ארון, אבל זה לא מעכב. לכתחילה כן צריך הכהן, אפילו הכהן הגדול, אבל זה לא מעכב. יש אומרים כי טכנית זה לא היה שייך מישהו אחר, כי זה היה בפנים, ואסור לאף אחד להתקרב שם. אבל אם אתה יכול לעשות עם איזה חוט, עם איזה משהו, אז בעיקרון זה לא בעיה. עכשיו... כאילו, הדלקת הנרות, אתה אומר. כן, כן. עכשיו, מה אתה אומר? למעשה אתה לא, זה לא יכול להיות, למעשה. במציאות זה לא שייך. אז מה אתה רואה פה? שאתה רואה שהטבע שזה רק הכנה, זה רק הארון. וההדלקה שזה המצווה עצמה, בדיעבד כשרה בזר. אתה רואה שהכנה למצווה יותר גדול במצווה. שיהיה בראיות על זה, ש... בעקידה באמת אתה רואה את זה, בעקידה אתה רואה את זה, כל מה, כאילו מה, הדרך היא החשובה. כאילו, אתה רואה את זה ממש. שאמרתי מהגרון מבין מה, ש... כן, כן, אבל אני רואה עכשיו אתה חושב על זה. כן, אנחנו ביחד, אתה יכול לדמיין את זה. זה הגיע, זה הגיע לסוף, זה הדרך, הגיע לסוף, הכל זה, אבל הדרך, הבא, כן, הרבה דברים, אני... עכשיו, יש... יש, אני אמרתי בדרך הזה, כולם שואלים מה זה רש"י אומר, להגיד שפחו של אהרון שלוש שנה. ודאי הוא ידיק את המנורה, למה שישנה? אז אמרתי, הכוונה, כי הקדוש ברוך הוא אמר שגם הוא ידליק, אבל הוא ידע את האמת שמבחינה הלכתית יכול להשתמד ולשלוח איזה מישהו אחר להדליק, אבל הוא עשה כלשונו הקדוש של הקדוש ברוך הוא אומר בעלותך,
הוא החליט. אפילו שהוא ידע שזה לא מעכב. הסברתי, הרבה אהבו את זה בדרך הפשט, אז זה מאוד יפה. יפה. עכשיו, אני עוד פעם רוצה, תמיד אני מספר, אתה כבר שמעת את זה ממני כמה פעמים, אבל זה טוב שנספר את זה, זה סיפור שזה קשור לברית מילה, שמה שהזכרנו פה, שהרי הקדוש אומר, אוקיי, מדובר פה על הברית מילה, אז תמיד אני מספר את הסיפור של הרב שטיינמן, אתה זוכר? להיבדל לחיים הרב לוי, מה שקשור לברית מילה. בוא ספר. נספר עוד פעם. אבל לפני זה אני אגיד משהו אחר. באמת, הקדוש ברוך עשה זכר, ממרה זכה, כן? וגם כן, מי שעוד זכה, גם אשכול, הנר אשכול וממרה, הנר אשכול גם זכו. אשכול מה הוא זכה? אומר המדרש, לזכר עולם יהיה צדיק, זה שהוא תמך באברהם אבינו. וזה, הוא זכה שיש, איך קוראים לזה שמה? איך קראו למקום הזה? אשכול, נו? על אודות האשכול שקרתו משם בני ישראל. פרשת במדבר. איך קראו למקום הזה? אשכול. קראו לזה? קח תנ"ך, יש פה תנ"ך, אני רוצה לדעת. איזה אשכול, איפה זה היה? מרגלים. נחל אשכול. נחל אשכול. קרא לזה נחל אשכול, על אודות האשכול, אשר כתוב שם בני ישראל. המדרש אומר, לזכר עולם יהיה צדיק, שזה בא, זה לכבוד אשכול, החבר של אברהם אבינו. פה שאנחנו אומרים, קוראים לזה, זה כביכול על אודות האשכול, אשר קרתו משם בני ישראל, אבל אוטומטי נזכר מזה אשכול הצדיק הזה גם כן, חבר של אברהם אבינו. אז כאילו כמו שאנחנו יודעים תמיד, אתה נותן, כאילו נותנים איזה שם בשביל איזה סיבה, אבל למעשה זה רוח הקודש, כי זה באמת השם האמיתי. כביכול זה בגלל הסיבה נותנים את השם הזה, אבל השם אמיתי. אז אני... יש וורד של הגאון מווילנה, משהו מעניין. אומר שכשעם ישראל הגיע שם, כתוב לנחל אשכול. והרי הסיבה, זה רק אחר כך היה הסיפור עם האשכול שכתוב בני ישראל. למה כבר לפני זה נקרא נחל אשכול? ישר שם ישראל הגיע. בפשטות זה לא קושיה, כי בפשטות על שם העתיד התורה קוראת לזה ככה. לא שבאמת היה נקרא ככה. אבל הגאון מווילנה מחדש שבאמת כבר לפני זה גם כן היה נקרא ככה. אז הוא אומר, לפני זה היה נקרא אשכול על שם אשכול. אחרי הוא אומר, לפני זה כתוב אשכול בלי וו. אחרי הסיפור כתוב אשכול עם וו. הוא אומר, כי לפני זה היה נקרא, באשכול של אשכול, החבר של אברהם אבינו, כתוב בתורה בלי וו. אבל לפני זה היה נקרא אשכול בלי וו, אחרי אשכול הצדיק הזה. אחרי שקרתו משם את האשכול, כבר כתוב וו, אז נהיה אשכול עם וו על שם עובדות האשכול. ככה מגאון מווילנה. אז זה פשטות, זה לא הסתדר לדברי הגאון מווילנה עם המדרש. כי המדרש בפירוש כן אומר, שהפוך, מה המדרש אומר? שעד היום מה שנקרא אשכול זה כאילו עובדות האשכול, אבל זה בעצם, זה בא להזכיר את אשכול הצדיק. אחרי זה שהתבוננתי, ראיתי שזה מסתדר טוב מאוד. כי הקדוש ברוך הוא מכין את הכל מראש. מההתחלה הקדוש ברוך הוא נתן לצדיק הזה השם אשכול. למה? כי אחרי זה שעם ישראל ישנו את השם. על אודות האשכול עדיין יישאר השם שלו. סך הכל זה עם וב, זה בלי וב. אם היה לו שם אחר, ואחרי זה משנים את זה, על אודות האשכול, אז זה לא נשאר השם שלו.
אבל ככה הקדוש ברוך הוא סידר את זה, שהוא יהיה לו את השם הזה, וגם שישנו את זה לדעות האשכול, זה עדיין יישאר אותו שם. יפה. רק זה בליבה וזה אימבה. יפה. אוקיי, עכשיו אני אספר את הסיפור. הסיפור של הרב שטיין, זכרונו לברכה, אתה בטח מכיר את זה, אבל אני אספר את זה עוד דבר. הסיפור הוא שהיה מישהו ש... היה מישהו שיש ארגון חברותה, בילת השחר, שהם לומדים, מתקשרים לאנשים חילונים, שרצה לקרוא חברותה, כמה זה עולה כסף, לא עולה כסף. מתי? כמה אתה רוצה פעם ביום, פעם בשבוע, פעם בחודש, שיש הרבה מתנדבים. אז היה אחד, אומר, אוקיי, אין לי בעיה, דווקא זה מעניין אותי, היה רוסי, זה היה רוסי פרופסור כזה, אבל אני אגיד לך, דוגרי, אני רוצה להיות פייר איתך, אני לא מעול, ואני גם לא מתכוון להיות מעול. אם לא אכפת לך, אני יודע, אתם לא לומדים עם גויים, זה, אני כמו גוי. אוקיי, אתה אמרת לי, משהו אני צריך לבדוק עם הרב שלי, אם אני יכול ללמוד איתך. בקיצור, הוא שאל את המנהל של הילד השחר, הלך לשאול את הרב שטיינמן שהוא היה קשור לזה. אמר לו הרב שטיינמן, אוקיי, תלמד איתו בבא מציע, פרק הזהב. אוקיי, למד, הוא לא יודע למה לא שאל, למה אמונת חכמים, הוא למד איתו פרק הזהב. והוא מאוד הצליח להבין, היה לו ראש טוב וזה, עד שהגיעו לסוגיה המפורסמת, שזה בפרק הזהב בבבא מציע, תגרי לוט, הסוחרים של לוט. יש גם כגמרא אחרת לתגרי לוט, שמסרו את נפשם, אנשים גדולים, אבל שם זה סתם ככה, דיני ממונות, חושי משפט, חושי משפט, סוגיה ידועה של תגרי לוט. ופה פתאום מדבר לקיר, לא קולט שום דבר. ואז הוא אומר, אוקיי, אולי אני צריך מחר, אני אכין את זה יותר טוב, כמו שאתה אומר, אתה להכין, אני אכין את זה יותר טוב, ואז אני אוכל, כי זה באמת סוגיה קשה, אכין את זה עוד פעם, עוד פעם, מדבר לקיר, וידבר אל העצים ולבנים. אז עכשיו הפרופסור הזה, אז הוא חשב שאולי זה קשור לברית מילה. איך אומרים, לך תלמד עם גוי ברטנורה. התורה זה לא קשור לראש טוב. גם אם יש לך ראש טוב ותבין שטויות, תבין זה, אבל גמרא לא תבין. כי זה קדושה, ואתה עם עבירות, אין לך ברית מילה, אין לך קדושה, אז אתה לא יכול להתחבר לזה. אז הוא חשב בעצמו, אולי זה קשור לזה. אבל הוא לא רצה לשתף אותו במחשבות שלו, להתייעץ עם החברות הזה, כי הוא יגיד לו, בטח, בטח, בוודאי, הוא לא רצה על זה. אז הוא אמר, אני לוקח חופש שבוע שמיים אני עסוק, עוד שמיים אני אדבר איתך. בינתיים הוא הלך ועשה ברית מילה, רצה לנסות, אם זה באמת קשור. והוא עשה ברית מילה, ואחרי זה הוא התחיל ללמוד, פתאום הכל מהירים לו כנתינתם מסיני. והצליח לחדש חידושים ולהעמיק בזה. כן. מה ההסבר שלך? קדושה. כן. יש טהרה ויש קדושה. נכון. אז מה זה הברית מילה? זה טהרה או קדושה? קדושה. קדושה. הפוך, כשאדם חוטא אחרי זה, אז הוא צריך לתאר את זה, אבל עצם ברית מילה זה קדושה. קדושה. עכשיו, אחרי שהוא התעשש, הוא כבר זה, אומר לו, אני רוצה ללכת איתך, הבנתי שיש לך רב, רוצה ללכת איתך לרב שלך. והוא עדיין לא סיפר לו כלום. עשה לו הפתעה. יפה. אז הוא הזמין תור לרב שטיינמן, אז הוא בית, הוא לא ידע מזה שום, הוא לא ידע כל הסיפור. כשהגיעו, אז הוא הפתיע אותו, וסיפר לרב שטיינמן ככה בפניו, שהוא רבותא שלי, והוא מלמדו, והבנתי שהרב אמר לו ללמוד איתי פרק הזהב, כל הסיפור, והכל הבנתי, אבל כשהגענו לתגרי לוט, לא הבנתי כלום, ועשיתי ברית. מה אומר על זה, העניין של הסוחרים, על הארלוט? סוגיה של סוחרים בלוד, סוגיה של חושב משפט, דיני ממונות, לא קשור שום דבר, פשוט לא קשור לשום דבר. ואומר, עשיתי ברית מילה, ואז הבנתי הכל. אז אמר לו שטיינמן, למה אתה חושב, אמרתי לו, ללמוד איתך דווקא פרק הזהב? באמת התכוונתי שתגיע לסוגיה של תגרי לוט. אומר, הסוגיה הזו סוגיה מאוד קדושה. והבנתי שזה יהיה המבחן. אם יש לך שורש בקדושה, זה לא תבין בלי ברית מילה.
ואם כבר טעמת, טעם הוא כתוב השם, התחברת לקדושה, ויש לך שורש בקדושה, אתה לא תוותר. תלך ותעשה ברית. אם אין לך שורש בקדושה, לא התחברת, אז אתה תעזוב. בשביל זה באמת אמרתי ללמוד פרק הזהב. זה הסיפור. ואז סיפרו את זה למקובלים, המקובלים אמרו שבאמת הארי הקדוש מעריך מאוד בסוגיה של תגרי לוט, ואומר שזה סוגיה קדושה מאוד, ופשוט זה ביניהם המונות ככה, זה סוגיה מאוד קדושה, ומסיים אז הארי הקדוש, וכאן רמוז סוד המילה. סיפור יפה. סיפור מעניין, היה איזה בחור, והיה איזה בחור... איזה זמן, איזה זמן. היה בחור אצל הרב אוזנו, שהוא פתאום התברר, הוא בעצמו חשב שהוא יהודי, הסיפור היה שאימא שלו התגיירה אחרי שהוא נולד. היא לא תפסה שהוא צריך לעבור את הלגיור עוד הפעם. והוא גדל עם פיות והכל, אבל בעצם פתאום קלטו שהוא בעצם לא יהודי. שאלו את הרב אוזנה מה לעשות, הרב אוזנה קרא לו, הוא אומר לו, תשמע, אתה לא יהודי. ואתה יכול להתגייר, אבל אתה יודע, מי כמוך יודע כמה זה קשה, ואתה יכול לזרוק את הכל. אתה חייב לקיים שבע מצוות, אבל... כשאני מספר את זה בציבור החרדי, אז אני רוצה לדבר, אם אתה יכול... זה, לדבר על האייפון לא מסונן, אני לא מדבר על אנשים שיכולים לעמוד בזה, אבל אנשים שיכולים לחלים, יכול להיות שגם בנוח אסור. באופן שזה גילוי הראיות, זה גם מי שמרגיש שהוא יהיה חזק זה משהו אחר, אבל מי שלא מרגיש... בדרך כלל החרדים לא כל כך חזקים בזה. כל הגדול מחברו יצרו גדול למנו. צריכים לסיר, אוקיי. ואז הוא אמר, אני אחשוב, הוא באמת חשב, זה רק את הטיפה והכל. אז הסיפור הגיע לרב שמשון פינקוס, זכרונו לברכה. שאלו אותו, איך יכול להיות בחור שטעם כבר את הטעם של התוספות, איך הוא יכול לזרוק את הכיפה? אמר רב שמשון פינקוס, זה רק גוי יכול לעשות. כי אין לו שורש בקדושה. אין לו שורש שלא יתחבר. עכשיו אני אגיע לסיפור של רב לוי. אני סיפרתי לו את הסיפור, הוא סיפר לי משהו. היה לו זה גם כן פרופסור רוסי. שהגיע אליו, אומר, אמרו לי, אין לי מילה, אין לי בעיה לעשות, אבל אני צריך להבין מה אני עושה. הרב יכול להסביר לי מה זה הרעיון של ברית מילה, אז אני מוכן שהרב יעשה לי ברית. אז הרב לוי, הוא אדם פיקח, אמר לו, אני יכול להסביר לך, אבל זה דבר שבלי ברית מילה אתה לא תבין את זה. אם אני אעשה לך ברית מילה, אחר כך אני מבטיח לך שאני מסביר לך את זה. זה אי אפשר להבין את זה, זה סוד גדול, אי אפשר להבין בלי ברית מילה. אז היה לו מעניין, היה לו מסקרן אותו, אז הוא עשה את זה. אחרי זה, אני מספר לרב לוי, הוא שאל אותו, אתה רוצה עכשיו שאני אסביר לך? הוא אומר, אני כבר מבין לבד. וואו. טוב, יפה. יפה מאוד. אתה רוצה ללכת או אתה רוצה ללכת? לא, יש לו זמן, יש לו זמן. בוא נמשיך את הסדר. יפה מאוד. בית. או יומר... תגיד לי, בעשרה ל... ברבע ל... יש עוד רבע שעשרה. או יומר, וירא אל השם ולא נממרא. אם יצא לך לדבר עם אברהם אנג'ל, קח אותו בארבע עיניים, תגיד לו, תשמע. היה פה פעם שיעור יפה בליקוטי מוהר"ן. חשבתם אתם חכמים, להביא את מישהו של הרב פינטו וזה. בסוף, מה אתה רואה, מה יצא? אין לא זה ולא זה. אולי זה היה חבל, אולי זה היה טעות, אולי נחזיר את זה. תגיד לו, הרב גרויז נפגע? אוקיי, חשבת, הוא נפגע, נפגע. אבל אתה רואה שמה יצא מזה? תראה שהוא בצדק נפגע, היה פה שיעור יפה. שהוא שם פעם בשבוע, כמעט מניין אנשים, ברבי אבון יום רביעי בלילה. הוא נפגע, כי הוא ידע איך שזה הולך, הוא יודע שזה... עכשיו אתה רואה גם, כי כבר עבר שנתיים, שלוש, תראה, אולי תחשבו על זה. אתה רוצה לצאת? אני נפגעתי בזמנו. לא, אתה רוצה לצאת, אבל אני כותב מורן. זה היה שיעור, אני נפגעתי מזה שביטלו לי את השיעור, וכאילו יעשה שיעור אחר, יביאו מישהו אחר, ואני הבנתי מה שיצא מזה, וככה היום רואים את זה, מה שיצא. תדבר איתו. או יומר, וירא אל השם ולא נממרא. לפי הנזכר, זה לא הכנתי, אבל לפי הנזכר שהשם שייך גם למטה, לומר השם בלא נממרא, כמו שהזכיר שזה השם בלא נממרא, לא, השם בלא נממרא, שזכות ממרא גרם להיות השרת השכינה בחלקו עבור עצתו אמונה על אברהם בדבר מילה.
הנה אברהם אבינו ברוב צדקתו תלה כל הכבוד אליו, וסבר שכל עצמו של התגלות השכינה אינו כי אם בזכות ממרא, כי הוא לא נשא באל הניסים שנעשו לאברהם שניסו לו כבשן האש עם רעבון ותלת מלאכים, וכיוון למצווה לייעץ אותו בדבר טוב, לכן הוא הראוי להתגלות השם בזכות זה. הוא, אברהם אבינו אמר, זה הכל שזכיתי ולהשרת השכינה זה רק בזכות ממרא. למה לא בזכותו? אומר, אני מילא, אני ראיתי ניסים, זה לא חוכמה, אבל האדם גוי פשוט, שזה, אז זה בזכותו. אבל הוא, שהקדוש ברוך הוא עשה לכל ניסים מילא, כן, הוא מחויב לומר לנפשו שכי ונמרה למוד, לצד לתת שנה לקיים מצוותיו, כמו שאמר לו ממרא, בדבר הזה אתה מבקש עצה. הרי מה ממרא אמר לו שהוא בא להתייעץ איתו? אתה בא לבקש עצה? אתה בא להתייעץ? הלא הוא שהצילך מכבשן האש ועשה לך כל הניסים. אבל אמין רצה לשמור את זה ממנו. וזה שמה וירא אליו השם בלא לממרא. כלומר של אברהם נראה שרק השם בלא לממרא, בזכות ממרא הוא נגלה. ואגב זה גם הוא ראהו, ולא בזכותו כלל, והכל לפי לרוב הנבא שהיה בהופעה ואפר. אברהם, הרי למען האמת, הוא זכה להשרת השכינה. ממרא בכלל לא זכה להשרת השכינה. בשטח שלו, בבית שלו, הגיעה השכינה. הוא לא ראה את השכינה. אבל אברהם אבינו, פשוט, אברהם אבינו מרוב נבטנותו חשב שהכל זה רק בזכות ממרא. השם באלוהים לממרא. עוד התבהר הכתוב הזה, כי נודע, אשר כל בחינת הפעולות הנעשים בשמי השמיים הייחודים השלמים, וכל בחינת הברכות וחסדים היורדים בכל עולמות, כולם נעשים על ידי תורתא דלתתא. צריך תורתא דלתתא. בכוח האדם אשר לארץ. יש דבר מעניין מה שבאמת ברמן חיים אומר את זה. אומר שאחורה, למה צריך תוספת שבת? אומר ברמן חיים בסדרו של שבת, אני בחנוכה שנה כנראה לא יהיה בארץ. אז ביורצייט לא נוכל לעלות. צריך לעשות את זה לפני. אז מה רציתי להגיד? אז אומר למה צריך לעשות תוספת שבת? תוספת שבת צריך, כי אומר, בחג זה לא ברור שצריך לעשות תוספת. בשבת ברור. אומר, כי בחג, הרי אנחנו עושים את כל החג. בשבת, הרי השם עושה את השבת. אז מה אנחנו, השם רצה לזכות את ישראל, לתת לנו גם כן משהו, אז התוספת שבת זה אנחנו עושים. כך אומר ברמם חיים. אבל עכשיו, אני חשבתי, הרשי מביא מהרשבי, שהרשבי לא אומר ככה, הרשבי אומר, פשטות, למה יש תוספת שבת? כי אדם, לשון הרשבי, אדם שיודע איתה ורגע, אדם שאינו יודע איתה ורגע אב, בפרט פעם לא היה שעון, ואי אפשר, אפשר תמיד להתבלבל, אז צריך להוסיף מחולל הקודש, זה פשוט גדר כזה, כדי שלא יגיע לחלול שבת. אבל הרי הקדוש ברוך הוא גם כן צריך כביכול לשמור שבת, הוא שבר שבת, הקדוש ברוך הוא אבל לא מוסיף מחולל הקודש, אצלו זה לא שייך. כל התורה הוא צריך לקיים כביכול. אבל המצווה הזו של תוספת שבת, אומר הרשב"י, הוא לא צריך לקיים, כי זה לא שייך אצלו. זה לא, כי זה רק כמו גדר כזה, שזה רק שייך אצלנו. אז אמרתי, אבל לפי הרשב"י, או, לכן אומר רש"י, מביא מהרשב"י שכתוב, וירא, הרי יש פה סתירה, או ביום השישי ויחולו, או ויחלקים ביום השביעי. אז באמת יום השישי ויחולו, בשבת כבוא שבת במקום לכתו. אבל מכיוון שנכנס בו כחוט השערה, נראה כאילו ויחל הליקים ביום השביעי. באמת, יום השישי ויחול. נראה כאילו. אז באמת, לפי מה שאנחנו מדברים, זה מסתדר הרשב"י עם ברמם חיים. כי באמת, זה מצד אחד מהלך הרשב"י, שהקדוש ברוך הוא לא שייך תוספת שבת, כי הוא לא צריך לעשות, לא צריך לעשות גדרים, כי יודע איתיו או רגעיו. ומצד שני, גם לפי הקבלה, מה שברמם חיים אומר, למה הוא לא... אז זה גם כן מסתדר, למה הקדוש ברוך הוא לא צריך לעשות תוספת שבת? למה? הרי לפי הרשב"י בפשטות, דווקא הרשב"י שהוא עמוד הקבלה, פה הולך עם הפשט, שתוספת שבת זה בשביל גדר. אז הקדוש ברוך הוא לא צריך לעשות גדרים, הוא לא צריך לעשות תוספת שבת. אבל לפי ברמם חיים שתוספת שבת זה קבלה, כדי לזכות את ישראל, אז למה השם לא צריך לעשות תוספת שבת? כי הוא עושה את השבת עצמו. הוא לא צריך לעשות תוספת שבת. אנחנו צריכים לעשות תוספת שבת. מקבלים. עכשיו ככה. כולם נעשים על ידי תרותא דלתתא בכוח האדם של הארץ, כאשר הוא פועל ישועה בקרב הארץ, לעבוד את השם בתורה המצוות, להתחסד עם קונו ובריאותיו שברא, עושה חסד כביכול עם השם ועם אנשים.
אז הוא גורם חסד למעלה גם כן, כן מתגברים, במילה, כן מתגברים החסדים בעולם לגרום ייחודים בעולמות עליונים, על ידי בחינת המים נוקבין מהחסד שעולה מהאדם הזה, שבזה יורד מים דחורים שפע וברכה. אשר על כן בדורו של אברהם אבינו, שאחד היה אברהם בדורו בעבודת קונו לעבוד החסדים בעולם, לעשות טוב החסד עם הכל, בכל אהבת נפשו מועדו לאהבת קונו. למה? כי זה בא מאהבת השם. עכשיו, אוהב את השם, הוא אוהב את המעשים של השם. הנה, כל פעולת החסדים שהיה אז בכל העולמות, הכל היה על ידי תרות עד אברהם, שהתעורר בחסד להעיר דרוע ימינה שהתגברו פעולת החסדים. בתקופה של אברהם אבינו, גם השם השפיע הרבה חסד בעולם. היה הרבה שפע בעולם. כי כשיש צדיקים שעושים חסד, אז יש גם חסד מהשמיים גם. והנה, כבר רבנו למעלה דיבר הזל, במה שאמרו התורה תחילתה גמילת חסדים, מתחיל עם זה, באמצעיתה גמילות חסדים, עד אמצעיתה זה גם כן גמילות חסדים, והירא אליו השם שהוא ביקור חולים, השם בא לבקר. הנמשך מגמילת חסדים. ואכן, כי החסד הזה גופה שעשה הקדוש ברוך הוא אברהם לבקרו בחליו, הכל מכונה על שם אברהם. למה אברהם אבינו זכה שהשם בא לעשות לו ביקור חולים? כי הוא עשה ביקור חולים. לכם וירא אליו, כי הוא עשה ביקור חולים, אז השם, גם השם עשה איתו ביקור חולים. נחס את זה גיפה, הכל מכונה לשם אברהם, כי הוא גרם ברוב חסדו במה שפעל ועשה בארץ הזאת, שיהיה כן בשמי השמיים, עד שנגלה עליו מלך מלך מלכים הקדוש ברוך הוא, לגמול עם החסד. אני אגיד משהו מעניין. כל מה אמר זה, התעוררת עוד את תתה, תעוררת עוד את תתה, תעוררת עוד את מים דחורים. אני אגיד משהו מעניין. מים דחורים, זה מה שהשם עושה, מים נוקבים, מה שאנחנו עושים. אני אגיד משהו, מחר נלמד גם. איזה קשה, נו? ביום רביעי אני אסע לאפולה, ביום חמישי. אתה נסע לאפולה, או יופי. ביום רביעי אתה לא פה. לא, נסעת לאפולה, תסע לאפולה, בעזרת השם. ביום חמישי אני נסע לירושלים ואני חזר יום ראשון. אז מחר נלמד גם, אבל עכשיו אני אספר, אני אגיד משהו מעניין, פרשת השבוע. יש איזה כזה פתיחה מהתולדות, אתה יודע מי זה התולדות יעקב יוסף, תלמיד של הבעל שם טוב. ספר מאוד עמוק, הוא אומר שמה ככה, הוא אומר, יש אנשים שלא רוצים להכניס אורחים, כי אומרים, יש אורחים מדברים על לשון הרע. הוא אומר, קט בעלי לשון הרע אינם מקבלים פני השכינה, גדולה הכנסת אורחים יותר מקבלת פני השכינה. עכשיו, באמת כתוב בספרים שמי שדיבר פעם לשון הרע, לא זה הכוונה, מי שמדבר קבוע זה החיים שלו, זה הזה. בכל מקרה עכשיו ככה, מה שאני חשבתי באמת, מה זה גדולה הכנסת אורחים יותר מקבלת פני השכינה? כן, כי אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא נמצא אצלו, אומר לו סליחה, יש לי פה אורחים. הוא אומר חפץ חיים שהיה לו אורחים, לא אמר שלום עליכם, אומר המלאכים לא רעבים, אנשים רעבים. וואו, לא ידעתי. אז עכשיו ככה, אז לחורה זה קצת, בשכל שלנו זה לא כל כך מסתדר. למה זה לא מסתדר כל כך? מה זה השראת השכינה? מה אנחנו מבינים? שאדם עושה מצוות, הפוך, זה מביא קבלת פני השכינה. אתה עושה קידוש לבנה, זה נקרא להגביל פני אבים שבשמיים, כן? וככה זה בכל מצווה, במידה מסוימת, זה בכל מצווה העניין הזה. המצווה זה קבלת פני השכינה. הפוך, שעושה הכנסת אורחים זה סתירה לקבלת פני השכינה. הקדוש ברוך הוא זה לא כמו בן אדם שאתה מדבר איתו, אתה לא יכול לדבר איתו, הפוך. עושה מצווה זה אור המקי ולימוד התורה זה אור פנימי גם כן. לאחור זה לא סתירה. הסברתי ככה, והרבה רבנים אהבו את זה. אני אומר את זה תמיד. מי הם היו האורחים של אברהם אבינו? ערבים וכל מיני אנשים נמוכים. האמת, מי שיודע, הם היו לטווח ארוך נשמות ישראל. הנשמות של חסד שלחו אותם לאברהם אבינו לתקן אותם, וככה על זה הדרך. והנשמות יותר נמוכות היו בדומם של אברהם אבינו, יותר גבוהות בצומח של אברהם אבינו, שענו תחת העץ. ויותר גבוהות בבעלי חיים, יותר גבוהות באנשים כאילו ערבים. אבל זה היה, הכל היה, זה היה אנחנו נשמות גבוהות. עכשיו, אז, אבל בכל מקרה, במצב אז, היינו נמוכים מאוד, והשצדיק יורד לאנשים כאלה, זה מוריד אותו מהדרגה שלו. אבל הוא מוכן להקריב רוחניות גם כן, בשביל לקרב יהודים לאמונה. גדולה הכנסת אורחים, אפילו אתה מפסיד מהדרגה שלך, מקבלת פני השכינה. כי זה רצון השם, הצדיק מוכן לרדת, המסירות נפש של הצדיק זה לא גשמיות, רוחניות. מוכן להקריב מהרוחניות שלו, מהתורה שלו, לקרב ולעזור לעם ישראל ברוחניות וגשמיות.
השם יעזור, שנזכה בזכות אביר מנחיים, נזכה באמת לחסד, הרי מה השם חסדך, מי עומדים בבזרות השם, ושם ובן, הילדים שלך, הילדים שלי, כולנו נזכה לחסד, ונזכה לכל הישועות. מחר נמשיך פה, ואכן, דיבור ג' ואכן, ותלמד את זה בפנים בבית, עכשיו תבין, זה ממש יפה. תענוג יפה היה, אה? השיעור פצץ. אם אחת תספיק גם ככה לקרוא, זה נותן.